אנחנו מתקרבים לחג השבועות, בו קיבלנו את התורה. התורה ניתנה בהר סיני. כפי שאנחנו מציינים בפרקי אבות, משה קיבל תורה מסיני. כלומר, יש משמעות מאוד עמוקה למקום בו היה נתינת התורה, הר סיני. כולנו יודעים את המדרש המפורסם שהיה ריב הערים, וכל הר אמר עליי תינתן התורה, והר סיני, מכיוון שהוא היה בענווה, הקדוש ברוך הוא אמר עליו תינתן התורה. ידוע גם השאלה שאם הסמליות של הר סיני שהוא נמוך, לכן הוא ראוי שבו תינתן התורה, היה ראוי שהתורה תינתן במישור או בעמק. למה על ההר? ים המלח. זאת אומרת, אם המטרה ללמד אותנו שכדי לקנות את התורה אדם צריך להיות בענווה ובביטול ובשפלות, ולכן גם המקום הגשמי בו ניתן את התורה זה הר שהוא הר סיני, בלשון חכמינו זה מכריך מכל תוריה, אז אם כן, אם זה המטרה לומר לאדם תהיה בענווה, היו צריכים לומר רבותיי בוא ניכנס לאיזה עמק, לאיזה בקעה, או על כל פנים על מישור. מה כוונת הדברים? שאומרים לאדם, תשמע, הביטול הוא טוב, הביטול הוא היסוד, הענווה והשפלות זה היסוד, אבל עליך להיות גם כהר לפעמים. מתי עלינו להיות, מתי עלינו להיות כהר, אז כנמר, ומתי עלינו להיות בענווה ולמצוא את השביל באמצע ולדעת מתי הענווה היא רצויה, מתי השפלות היא נכונה, ומתי השפלות גובלת, בלשון חכמינו, הסקופה הנדרצת. בלשון העולם זה כבר שמטה, זה כבר לא ענווה, זה כבר סמרטוט. ולעידך, מתי האדם צריך להיות באר באופן חיובי, בבחינת ויגבה ליבו בדרכי השם, על זה נתעכב היום בשיחה שנלמד את החיבור בין הר לסיני, ובתוך הדברים נלמד גם על פרשת השבוע בחוקותיי, מה הקשר בין בהר לבחוקותיי? מכיוון שבחוץ לארץ השבת קוראים בהר בחוקותיי. כי הן מחוברות, מכיוון שהאחרון של פסח אצלם היה בשבת. השבת אנחנו מתאחדים איתם בחזרה. אנחנו נראה את הקשר הפנימי בין בהר לבחוקותיי, למרות שלכאורה יש הבדל מהותי. הר, אני עומד על ההר, כולי על הגובה. כשאומרים לי חוק, אומרים, תשמע, אתה לא יכול להבין, תוריד את הראש ותיקח את זה כחוק. חוק אומר לאדם, אני לא נמצא ועליי לבטל את עצמי בפני רצון השם. זה חוק. הר אומר, לא, אתה עומד על הגובה. כלומר, הר וסיני זה דבר והיפוכו, והר וחוקים מבטאים גם דברים שונים לחלוטין. כי ברגע שאדם נמצא על ההר, הוא לא צריך להוריד את הראש לחוק. הוא לכאורה נמצא במקום שהוא מבין את הדברים, מציג את הדברים. ברגע שהוא לוקח את הדבר כחוק, זאת אומרת, הדבר לא מתיישב בדעתו, אבל לא אומר, זה החוק, אני מוריד את הראש. לשלב את התוקף והענווה, את ההר ואת הסיני, נראה כאן את הדברים, והדברים קשורים לכל אחד מאיתנו ביום-יום, מה צריך להיות הדבר העיקרי, מה צריך להיות הדבר הנלווה אליו. בואו נראה את הדברים בפנים. עמוד 178. כבר דובר פעמים רבות אודות פרשיות מחוברות, שמן העובדה שמחברים אותן כאילו היו פרשה אחת, שמחלקים את שתי הפרשיות ביחד לשבעה קוראים בלבד, ויותר מכך מחברים את סיום הפרשה הראשונה עם תחילת הפרשה השנייה בעלייה אחת, עם אותה ברכה לפניה וברכה לאחריה, הרי מובן מכך שיש לשתי פרשיות אלו נקודה משותפת בתוכנן, אשר משום כך אפשר לצרפן לפרשה אחת. יש להבין מה התוכן המשותף לשתי הפרשיות בהר ובחוקותיי. ועד הרבה, כאמור פעמים רבות, שם הפרשה רומז לתוכנה. והנה לכאורה שמות בהר ובחוקותיי מבטאים תוכן הפכי. המילה בהר מצביעה על הגבעה, אשר כוונתה בעבודה הרוחנית היא שיהודי צריך לנהוג לפעמים בתוקף. וברוממות, ויגבה ליבו בדרכי השם. לדוגמה, כאשר הוא עומד בפני ניסיון
עליו לנהוג בהתנסות, בעוצמה ובעזות, כדי לא להיוועל, וכך יוכל להתגבר על הניסיון, אז כנמר. לעומת זאת, המילה בחוקותיי מצביעה על קיום חוקים הכרוך ודרוש, התבטלות מצד האדם. את החוקים מקיימים, משום חוקה חקקתי, גזירה גזרתי, אין לך רשות לערער אחריה. מכיוון שכך ציווה הקדוש ברוך הוא מצייתים לציווי, למרות שאין מבינים את הטעם לכך, ואף להפך זה בניגוד להיגיון ולשכל האדם. כלומר, המילה בער מבטא תוקף, עוצמה, אני הולך עם כל הכוח על זה. בחוקותיו אומרים, תשמע, זה החוק, תוריד את הראש, תציית לחוק. אנחנו מחברים שתי הפרשיות, כלומר, יש קשר ביניהם. ב' כדי להבין זאת, יש להקדים ולבאר, מדוע נקראת הפרשה הראשונה, לפי מנהג ישראל, אשר תורה היא בשם בהר. והרי לכאורה אין מובן. לכאורה, יש לשים את הדגש בעיקר על המילה סיני. ההר המסוים שעליו ניתנה התורה, וצריך היה לקרוא לפרשה בשם סיני, או לפחות בהר סיני, כפי שאנו רואים שפרשות נוספות נקראות בשתי מילים. כיצד מתאים לפרשה זו השם בהר שאינו מבהיר על איזה הר מדובר כאן? פרשת בהר קראנו לפרשה בהר. לא בהר סיני ולא סיני, בהר. על איזה הר מדובר? תעיין בפרשה בהר סיני. שאלה זו מתחזקת כאשר עוסקים בהוראה הנלמדת מהר סיני בעבודת השם. חז"ל אומרים שדווקא הר סיני נבחר שעליו תינתן התורה משום שהוא מכיח מכל תוריה, נמוך מכל הערים, והוא כולל בתוכו דבר והיפוכו. מצד אחד אנו רואים מכך שיש צורך בשפלות, מכיח. אך מצד שני הרי סיני הוא גם הר. אמנם נדרשת מן היהודי שפלות, אך אל לו לנהוג בשפלות מוגזמת, ולהיות כאסקופה הנדרסת חס ושלום. אלא ביחד עם שפלות צריך היהודי לנהוג גם בתוקף ובהתנסות, כדי לעיל. ושני עניינים אלו הם ההבדל משתי המילים בהר וסיני. המילה בהר מצביעה על התנסות והתוקף של היהודי, ואילו המילה סיני לכשעצמה, ללא הדגשה שזה הר, מצביעה על עניין ההתבטלות. סיני על שם הסנה, שהוא שפל מכל האילנות שבעולם. אז זה ממש דבר והיפוכו. סיני נקרא על שם הסנה. ולמה נגלה הקדוש ברוך הוא ליד הסנה, בסנה? מכיוון שהסנה הוא נמוך, והוא דבר שאין בו פירות. כלומר, מביעים מי שרוצה לקבל גילוי אלוקי, עליו להיות שפל מכל האילנות. הנהגה של שפלות. מצד שני, אתה אומר בהר. מה צריך להיות העיקר, הסיני או הבהר? ודאי שהסיני. אם כן, מדוע שם הפרשה בהר, ולא על כל פנים בהר סיני? אומרים בהר, כביכול שיש עניין בבהר. זאת אומרת שיש התנסות שהיא חיובית, בלי להדגיש את עניין הענבה. איזו התנסות ותוקף חיובית ללא הזכרה את עניין הענבה? האם יש דבר כזה? נראה בהמשך הדברים שתכלית הביטול זה הבהר בלי הסיני. איך זה יכול להיות? שזה תכלית הביטול, להיות בבהר בלי סיני לכאורה? עוד נראה מה הכוונה. ומובן שבין שני העניינים אלו, ההתנסות וההתבטלות, הרי המעלה העיקרית היא ההתבטלות. ושמציינים שיש להיזהר מפני התבטלות מוגזמת. כאסקופה נדרסת על ידי רגל. אלא יש צורך לפעמים בתוקף ובהתנסות. כמאמר חז"ל, שתלמיד חכם צריך שיהיה בו אחד משמונה בשמינית של גאווה. אחס ושלום לא יותר מכך. ואם כך, כיצד מתאים לי כל הפרשה בשם בהר בלבד, המצביע על התנסות בלבד, ולהשמיט את העיקר סיני התבטלות. כלומר, היה מתאים שהפרשה תיקרא בהר סיני, ולא בהר לבד המבטא התנסות. אומר קודם בעל פה את החלק הבא, תורת החסידות יש סוגיה שנקראת ביטול היש וביטול במציאות. ביטול היש הכוונה לומר, שאדם יודע שהוא ענב, הוא יודע שהוא מציאות, אבל הוא מוריד את הראש. אתה לא רואה שאני מוריד את הראש, עוד פעם מורדתי את הראש, ועוד פעם מורדתי את הראש. הוא מספר לך עד כמה הוא מוריד את הראש, והוא באמת מוריד את הראש. ביטול אמיתי זה שהאדם שנמצא בביטול,
לא יודע שהוא בביטול. כי אם הוא יודע שהוא בביטול, והוא בענבה, אז הענבה לוקה בחסר. כלומר, ברגע שהאדם יודע שהוא נמצא במצב כזה, שהוא מוריד את הראש לאחרים, המודעות הזאת היא טובה, אבל זה עדיין נקרא בשם ביטול היש. הביטול האמיתי שאתה לא יודע. סיפור ידוע שפעם בבית המדרש אמרו, כל הרבנים תעלו לבמה להקפות, עלו מניין, כל המלמדי תינוקות עלו כמה מניינים, כל השוחטים עלו עוד כמה וכמה, כל הסוחרים, כל הבעלי מלאכה. בסוף הרב אמר, וכל אלו שהם בעלי ענבה, בבקשה, שיקשו להקפה. כל הבית כנסת ניגש. זאת אומרת, הם ידעו שהם עובדים על ענבה. ענב שיודע שהוא עובד על הענבה, והוא מבקש טיפות ורצפט לענבה, אז הוא עדיין לא בענבה מושלמת. כי הענב האמיתי הוא לא יודע שהוא בענבה. זה נפח להיות טבעי אצלו. אם אתה יודע שאתה מתבטל, אז זה טוב, אבל זה שלב א'. זה שלב א', אתה יודע שאתה מתבטל. אתה לא רואה כמה אני ויתרתי. אתה לא רואה כמה אני ויתרתי. אתה יודע שאתה מתאמן על זה. אתה יודע שאתה מתאמן על זה, וכמה שאתה מתאמן, אתה רוצה שאני אתן לך גם, יתפרו לך על השכם. בסדר? זה יותר טוב מאשר להיות גפתן. אבל זה כמו שחסדים אמרו, היה אדם שנכנס לעיר והוריד את הראש, והוא עשה כזה רעש עם זה שהוא הוריד את הראש, כולם דיברו עליו. אז יש אנשים שמומחים להוריד את הראש, ולעשות את זה כל כך יפה, כדי שכולם ידברו עליהם. זה אומנות. הוא מדבר איתך כביכול במילים של ענבה, הוא מתנהג איתך כביכול בהנהגה של ענבה, אבל בעצם כל כולו מלא גאווה. כולו אומר כבוד. אבל הוא יודע לעשות את זה בצורה מאוד מתוחכמת. שזה נראה לכולם שהוא... הענב, אצל חסדים יש הרבה סיפורים על הענבים האלו, מה, הענב ממינסק, הענב הזה, שהוא נכנס לעיר בענבה כזאת, שכל העיר דיברה שהענב הגיע, מרוב שהוא היה בענבה יתרה. הוא עובד על הענבה עם קולות. בכל הלב. בכל הלב הוא יודע לעשות את זה טוב. יש אנשים שעושים את זה כי הם מתכוונים, ויש אנשים שבלי, אבל זה טעם לפגם. ענבה אמיתית לעשות את הדברים בטבעיות, בפשטות ובתמימות. כמובן שזה לא פשוט להגיע למקום הזה. אדם מתאמן, הוא קודם לא תשמע, אני מוריד את הראש. מוריד את הראש, לא קרה לי, אני מוריד את הראש. ואני יודע שהורדתי את הראש. פעם אחת, פעם שנייה, ואז הוא זוכה לפעמים להגיע להתבטלות. להתבטלות טבעית, שזה באמת נקרא ענבה אמיתית. עצם הרצון שלך. עצם הרצון זה יפה, זה תומד, זה התחלה, ודאי, זה שלב א'. ודאי, ודאי. יש עוד סיפור חסידי שהיה, מעשה שהיה, מספרים על אחד מגדולי החסידים, שהיה באמת יהודי בעל מדרגה. הוא נכנס לבית המדרש, ובהפתעה הוא הגיע, ונודע שזהו. הוא היה איש קדוש, היה מברך, וכו' וכו'. באמת היה איש, אנשים כל כך הופתעו שהוא הגיע, כולם נעמדו ככה באיסטינקט. הוא היה באמת יהודי פנימי אמיתי, בלי קונצין. וזה הגיל אותו, שנעמדים לידו. אז זה פשוט, זה גרם לו אי נוחות. מיד הוא עשה ככה עם היד, שישבו. היה לו חסיד חבר בן גילו שהיה איתו ככה, משתפשף איתו. אמר לו, קרא לו בשן, ואמר לו, מוישה, מוישה, מי אמר לך שקמו לכבודך שעשיתם היד ככה? מי אמר לך שקמו לכבודך? אתה אמרת לכולם, מי אמר לך? זה עצמו כבר לא בסדר. איפה ידעת שקמו לכבודך? מי אולי קמו לכבודי? מי אמר שקמו לכבודך? זה עצמו. עכשיו, הוא באמת היה במקום כזה שהוא באמת ניגל מזה. הוא היה יהודי עדין, הוא בירך אנשים והברכות התקיימו. היה בעל מדרגה, אני הכרתי יהודי שהכיר אותו, אמר לי, הוא היה בעל מופת, הוא היה יהודי קדוש, יהודי קדוש, לכול העלמה. וזה הגיל אותו אבל. הוא אומר לו, זה עדיין לא זה. אמרתי, היית צריך להיכנס גמרנו, כי הוא רואה, לא רואה, אבל אי אפשר לעשות את המשחק, כן רואה ולא רואה. באמת לא צריך לראות את זה. הוא ראה וזה הפריע לו. זה הציק לו, יש אנשים שניגלים מלכלוך, מהשפעה, מסירחון. יש אדם ניגל שמכבדים אותו. אדם שהוא בנוכחות אלוקית, אם מכבדים אותו באמת, זה מגיל אותו. כי אם הוא באמת בנוכחות אלוקות, זה מגיל אותו. הוא לפעמים סובל את זה, יכול לסבול. הרי ברעיית פעם היה באיזה מקום וכיבדו אותו, אחר כך הוא התענה. אז הגבאי שאל אותו, מה קורה הרי במטה מתענות מאוד טוב? אז הוא אמר, הכבוד שנתנו לי פה אתמול, אני לא יכול לסבול את זה. זה עשה לי כל כך לא טוב, אני חייב להתענות. אבל אף אחד לא ידע, רק, הוא אמר לגבאי שלא יספר לאף אחד, הגבאי יספר זה אחרי ההסתלקות שלו, הוא אמר לו שלא יספר לרבנית שהוא צם, זאת אומרת, היה הכל. פשוט זה גרם לו כזה גועל נפש שהוא לא יכל לסבול את זה, והגועל הזה שהפריע לו עוגמת נפש שמכבדים אותו. זה היה בדבר אמיתי. ההבנה בזה ברורה. כי אדם שנמצא בנוכחות אלוקית אמיתית, זה אומר רק, אתה מכבד את זה, אני לא מבין.
אלו שמכבדים אותו, מכבדים אותו כי הוא נציג שמייצג דבר אלוקי. אבל הוא הרגיש כבוד מדי. יש אנשים שכל מחמאה שאומרים להם, אז הוא עוד יותר. שטוב, בסדר, אמרת מחמאה יפה. ברגע שאתה מתחיל לדבר, אז מה, אתה עושה צחוק? מה, הרי אתה יודע שאני בן אדם וכולי. מה אתה תדבר על הדבר בצורה נכונה ואמיתית? אבל זה עוד פעם, יש מה שאתה צריך לכבד אותו, כי הוא דמות, והוא אדם מכובד מחובתך. אבל האדם עצמו שנמצא מאחורי הדברים, אז הוא צריך לגרום שהדברים האלו יהיו אצלו באמת, כמה שפחות יתפסו אצלו מקום. זה לא פשוט, כי האדם הרי נמצא עם האני שלו. נקודת הדברים, במשך השיחה, אני אומר את ההמשך כדי שיהיה קל להבין. רבי אומר ככה, יש שליח ויש עבד. שליח, יש שליח ויש משלח. אומר, אני מתבטל המשלח, מתבטל. יש אחד שאומר, תשמע, אני כאילו, יש פה רק את המשלח, מה שאני עושה זה הוא עושה. אני ידיים שלו, רגליים שלו. אין לי שום מציאות עצמאית. כשהוא מגיע למקום, והוא בא בשם המלך ומדבר בתוקף, זה גאווה או שזה המלך מדבר מפיו? אם אני והמלך זה שני דברים, אז תשמע, אומר, האדם הזה לא יודע, אני ראיתי, הוא בכלל אדם גאוותן. קיבל עכשיו איזה עוד תפקיד, או מה, אתה תראה עוד משהו יעשה מזה. אבל אם האדם הזה בעצם, הוא אדם שהוא כל כולו בטל, ובאמת יש לו מטרה אחת רק שרצון המלך יהיה, שהוא בא למקום ומדבר בתוקף, האנשים והסביבה צריכה לחוש, שהמילים שהוא אומר בתוקף זה לא מילים שלו, זה מילים שלו יתברך. זה יכול להיות הר חיובי, כזה הר יכול להיות. אבל זה באמת צריך להיות הר שהוא באמת סיני לגמרי. הוא בפנים סיני לגמרי. שהוא מדבר, אתה שומע דיבורים של אדם שמעביר דבר אלוקי, וכל הרצון שלו זה הרצון אלוקי. אף אחד לא מרגיש פה שום עניין של אינטרס, ויד האיניש בנף שהוא עצמו יודע את זה, וגם הסביבה יודעת ומרגישה את זה באופן גלוי, שזה פה משפך שדרכו עובר דבר. ברגע שהוא מדבר בתוקף זה לא גאווה, כי אף אחד לא עולה על דעתו. מגיע שליח של המלך, הוא אומר, רבותיי, המלך נתן לי איגרת, ביקש אני אקריא זה בכל רם. הגיע איזה אדם פשוט, אומר, המלך פגש אותי, והוא נעמד ומדבר עם, אף אחד לא יגיד שהוא גפתן, הוא אומר, זה אדם שלא מכירים אותו אפילו. פשוט הגיע, הביא איגרת מהמלך. והמלך אמר לו, תגיד את הדברים באופן ברור, אני חייב שזה יתבצע. בחרתי אותך, היית ראשון. אז שהוא ידבר בכל רם, אף אחד לא יגיד שזה גאווה. כי כולם יודעים שהוא בכלל לא שר, ולא איזה אדם בדמות מרשימה. פשוט מעביר את הדברים. זה העומק של בהר. בהר הכוונה לומר, תהיה בענבה כל כך, שאם אתה צריך לומר כבר איזה דבר החלטי, שיהיה ברור שמה שאתה אומר זה לא מהעני שלך, אתה מעביר איזה מסר אלוקי, שכולם יודעים שזה שאתה אומר את הדברים בתוקף ובהחלטיות, זה לא כי אתה לוקח חלק בדבר, פשוט כי אתה מייצג מישהו שהדברים שלא צריכים לאמר בבהירות ובהחלטיות. הנקודה הזאת, זה נקרא בלשון החסידות, להיות בשיא הביטול ובשיא המציאות. מכיוון שאתה בשיא הביטול, אתה יכול להיות גם במציאות, כי זה לא מציאות שלך. אתה מדבר על מציאות של מי שאתה מייצג. אבל אם אתה מדבר על המציאות שלך ולו בכמה אחוזים, אפילו קצת זה כבר טעם לפגם. אבל אם אתה מדבר בתוקף שאתה מעביר מסר אלוקי שהוא לא שלך, זה רק עובר על ידך. במילים פשוטות, אם אתה הרמקול שמעביר את המסר, זה שהרמקול מדבר בתוקף ובכל רם, אף אחד לא יגיד הרמקול מתגאה. כי רואים שהרמקול הזה מעביר את הדברים. אבל אם אתה נעמד ואתה מבקש, רבותיי, אני ואני ואני ואני, אז אפילו אם אתה קצת מדבר בתוקף, זה כבר עניין של גאווה. הנקודה הזאת היא נקודה לא פשוטה. כי דבר ראשון דורשים מהאדם את הביטול ואת הענבה. אם נשליך את זה לחיים המעשיים, לפני שאתה מדבר בתוקף, לפני שאתה אומר משהו בהחלטיות, לפני שאתה אומר משהו ברור ובהיר ובהר, תבדוק שבפנים אתה סיני סיני. אם אתה בפנים סיני, דבר ברור. אם אתה אומר, תשמע, בפנים אני גם לא בדיוק סיני. בפנים הסיני שלי כבר קצת גם ככה חלש. אז אל תרים את הכל ואל תדבר כזה החלטיות. אם אתה יודע שבפנים אתה סיני, דבר בהר. זה נוגע... איך? לא, הבהר יכול להיות אם הוא עומד על סיני. בהר סיני. מתי אתה יכול להיות בהר? עכשיו, הבקשה היא שתהיה בהר. מתי שמדברים משהו בשם המלך, צריך לדבר אותו ברור. אבל תדבר אותו מכיוון שאתה חדור בסיני. אמרתי את הדברים בקצרה, כדי שנראה לקראת מה אנחנו הולכים. פרק ג'. אחד ההסברים לכך. העבודה הרוחנית של התבטלות, שפלות האדם, קשורה לגדלות הכל.
היהודי מתבטל מפני שהוא חש שהמציאות האמיתית שכל דבר יהיה אלוקות. במילים האלו כתוב הכל. אם אתה רואה בן אדם שלא בשפלות, כי פשוט הוא לא נמצא ליד גדלות הקל. אם הוא היה ליד גדלות הקל, אז אולי התופן מחזיק מעצמו. למה הוא כן מחזיק מעצמו? כי גדלות הקל לא ברורה עצמו. אדם שנמצא בנוכחות המלך מדבר על עצמו? ראית פעם בן אדם שהמלך עומד לידו והוא מדבר על עצמו? אין דבר כזה. למה הוא כן מדבר על עצמו? ולמה הוא כל כך מבקש תכבדו אותי? כי הוא לא ליד המלך, גמרנו. אז אם הוא דורש כבוד עצמו ומדבר על עצמו, זה הוכחה ברורה שהוא לא ליד המלך. אנשים נוהגים לומר שאם אדם הוא גאפתן, יש לו בעיה בבן אדם לחברו, יש לו בעיה בין אישית. מה פתאום? אדם שמדבר על עצמו, דבר ראשון, יש לו בעיה של יראת שמיים אמיתית. יש לו בעיה שהוא לא חי עם נוכחות אלוקית מתמדת. ולכן הוא מרשה לעצמו להפריז במעלותיו, תתנו לי ותתנו לי. אם הוא היה בעירת שמיים אמיתית פנימית, היה לו ברור שמה יש לך לדבר על עצמך. דבר על העניין, דבר על מה שצריך. מה אתה כל כך נותן לאנשים שירגישו אותך? סימן שאתה לא חי בנוכחות אלוקית. ומשום כך ההתבטלות האמיתית היא, שימו לב למילים, כאשר האדם אינו חש במציאותו עד כדי כך, שאינו חש אפילו את התבטלותו. כי עצם העובדה שיהודי מרגיש שהוא מתבטל כלפי הקדוש ברוך הוא, מצביע על כך שעדיין הוא חש את עצמו. למציאות כלשהי שצריכה להתבטל. כאשר היהודי בטל באמת, הרי אין הוא חש בשום דבר, מחוץ ללוקות. אם אתה מרגיש שאתה צריך להתבטל, זה עצמו אומר, שאת אומרת, שמה, אני נמצא אבל. דבר זה מתבטא גם בהלכה בניגלה שבתורה. דובר פעם בהרחבה על ההבדל בין עבד לבין שליח. שאומנם שלוחו של אדם כמותו, וזה כולל גם ובעיקר את האופן הלעלה ביותר של השליחות, שבעת השליחות נעשה השליח למציאותו של המשלח. כידוע שבעניין השליחות ישנם שלושה אופנים. א', המשלח נותן רשות וכוח לשליח לבצע במקומו פעולה כלשהי, אך מעשה השליחות מתייחס לשליח. כלומר, המשלח אומר לבן אדם, תעשה משהו בשמי, אתה תעשה את הדבר, אני נותן לך רשות, גיבוי. זה האופן הכי נמוך. האופן היותר נעלה, המעשה מתייחס למשלח ונחשב כעשייתו של המשלח, על ידי השליח. זאת אומרת, יש ביטול יותר עמוק, שהשליח עושה דבר מסוים, אבל להיות והוא כל כך בטל, אז המעשה שלו לא מתייחס אליו. זה לא רק ברשות המשלח, בהסכמת המשלח. המעשה מתייחס כל כולו למשלח. הדרגה הכי גבוהה, לא רק מעשה השליח מתייחס למשלח, אלא גם השליח עצמו נעשה כמציאות המשלח. זה השליח הזה, אין שום דבר. אתה רואה אותו, אתה רואה את המשלח. לא רק במעשים שלו, בכל התנועות שלו, בכל המציאות שלו, בכל ההוויה שלו, אני רואה את המשלח. לא שהוא עושה את הדברים ברשות המשלח, לא שבמעשה מסוים הוא אומר את זה אני מייחס למשלח, אתה רואה אותו, אתה בעצם רואה את המשלח. אין לו מציאות אישית שלו. אלא שלמרות זאת אפשר להבחין בין השליח לבין המשלח. ומשום כך אומרים ששלוחו של אדם כמותו רק בקשר לעניין השליחות, אך לא לגבי עניינים אחרים אפילו בשעת מעשה. בכל זאת, השליח והמשלח הם שני אנשים. הם לא נהפכים להיות בן אדם אחד. ואתה אומר שהוא שליח רק בנוגע לדברים מסוימים. שהוא אוכל ושהוא שותה, הוא לא נקרא שליח לכאורה. לעומת זאת, עבד אינו מציאותו בפני עצמו כלל. כל מציאותו מציאות האדון. ומשום כך, מה שקנה עבד קנה רבו. עבד לכתחילה, יש לו איזה מציאות? העבד לכתחילה, כל המציאות שלו זה אדון. יש לעבד איזה מעשים שלו? הוא קנוי לאדון. כל עניינו זה התגלות של האדון. אדון שולח אותו לדברים, לא בתור שליח. שליח הוא עצמאי שמייצג את המשלח בדברים מסוימים. עבד לכתחילה, עניינו זה האדון. כי השליח הוא מציאות עצמאית, המתבטלת כלפי המשלח. לכן גם בעת ההתבטלות נותר מקום למציאותו. ואילו עבד אינו צריך כלל להתבטל כלפי האדון, הוא מלכתחילה רק רכושו וקניינו של האדון. ולכן אין הוא כלל מציאות בפני עצמו. זו הדרגה, הביטול האמיתי. אני יש לי מציאות? מה שיש לי זה התפשטות של השם. הנשמה שלי, הגוף שלי, השכל שלי, הרכוש שלי, הילדים שלי. זה כל כוחות אלוקים שהשם נתן לי. מה אתה מתגאה? אם אתה מתגאה, זאת אומרת שאתה צועק, אתה נפרד. או, אתה נפרד ועכשיו אתה רוצה להתבטל. העומק של העניין, אל תהיה נפרד. זה כתחילה תדע שאתה התפשטות. כמובן, זה מילים מאוד גבוהות. כי השם נתן לנו את ההרגשה שאנחנו עצמאים. אז הוא אומר, רגע, תאמת תדעו, מצד הנשמה אתם חלק ממני. מצד הגוף אתם גם חלק ממני. נתתי לכם אבל את ההרגשה שאתם כביכול נפרדים ועצמאים בחירה חופשית, ועכשיו אתם בתור זה תבינו, תחזירו את זה בחזרה למקור, שבעצם אתם התגלות שלי
בתור אנשים שיש להם שכל, ויש להם רגש, ויש להם בחירה, כי זה המטרה, כי מלאכים הם כמו עבדים. והרצון של הקדוש ברוך הוא שנהיה כמו שליחים. תהיו עם שכל, תהיו עם רגש, ובכל אופן תתבטלו, עד שתגיעו לרמה שלא תדעו שאתם בטלים אליי, כי תעשו את זה בטבעיות. כמובן, הרבי מדבר כרגע. לעבד שקנוי, עבד... בסדר, אבל עבד אמיתי שהוא קנוי לאדון, והוא יודע שקור, קנו, אז הוא קנו עד הסוף. עבד שקנו אותו. אליעזר היה במובנים מסוים שליח, במובנים מסוים עבד. היו דברים שהיה ככה, היו יודעים שהם ככה. תלוי על מה. יש דברים שהוא היה ככה, יש דברים שהוא היה ככה. יש מעלה בשליח שאין בעבד. כי עבד זה כמו המלאכים. טוב, מדברים, לא, מדברים פה כרגע על המשמעות הרוחנית. המהות, האם אני מתנהג בעבודת השם כעצמאי, שיש לי לוז משלי וסדר יום משלי, ומפעם, ושליחות, מפעם לפעם אני עושה את השליחות, פעם אני עושה איזה עם היד, פעם ברגל, פעם בפה, כן, אבל בחיים יש לי עצמאות שלי, או שאני אומר, כל המציאות שלי בתור שליח זה ייצוג של המשלח, כל המציאות שלי בתור שליח, שאני בכלל לא יודע שיש לי מציאות עצמאית, אלא שאני לכתחילה אתרגל את עצמי, שכל דבר שאני עושה, מה רצון השם. בואו נראה עכשיו איך זה מתחבר לעניין של בהר סיני. כן? במלאך אין לו יכולת לעשות משהו נגד רצון השם. שליח יכול לעשות נגד המשלח גם. למלאך אין אפשרות לעשות נגד. מלאך הוא עבד? מלאך יש לו ביטול מוחלט. הוא עבד? כן. בתור שליח ביטול. איתנו מצפים להיות שליחים. שליחים. שליחים במובן הזה שיש לך שכל ורגש עצמאי משלך, ושהביטול יהיה מושלם כעבד. מתוך אותה שליחות. מתוך אותה שליחות, כן. מתוך החלטה. למלאך אין את ההחלטה. כתחיל אמור לו, תשמע, אתה אין לך בחירה. עבד מכתחיל. כן. עם המעלה של עבד. כן, לקנות את זה. אתה בעצם שליח. ורמת הביטול שלך צריכה להיות כמו עבד. כי אם אתה עבד, אז אין לך בחירה חופשית. אתה מעלה. כן. רוצים שתהיה... מצפים איתנו, לא. מצפים איתנו, לא. להיות שליח עם ביטול של עבד. לא, כי אם אתה נהפך להיות עבד, אז כל המעלה של בחירה חופשית לקחת מהאדם. כל יום מחדש. אדם כל הזה, יש לו צרכים שלו, ואישיות שלו, וחשיבה שלו. אבל יש גם את המקום הזה, שאצל המלאכים הם עומדים ברחוק מקום. המושג של יש מי שאוהב, יש... ככה הוא מדבר בדרך כלל, לגבי המלאכים, לא, יש מי שאוהב. על מלאכים זה לא כתוב. צדיקים יש מי שאוהב? כן, על מלאך זה לא מובא לשון הזה. דלת. רברי אל דלת, מכך מובן. מכך מובן שכאשר יש התבטלות אמיתית כלפי אלוקות, אין זו כתירה להתנסות ולתוקף. כי אין זו התנסות של מציאותו של האדם, אלא של האלוקות. בדומה למאמר חז"ל, לגבי עבד, עבד מלך מלך. אין כאן תחושה של ישות וגאווה אצל העבד, כי אין זה חשיבותו וגדלותו שלו, אלא של המלך. ומשום כך נקראת הפרשה בשם בהר בלבד, כי ההתבטלות המושלמת היא שבהיותו הר, כלומר תוקף והתנצרות, אין צורך לציין שזהו תוקף בקדושה, ולא של ישותו עצמית חס ושלום. ההתבטלות לאלוקות רבה כל כך, עד אשר מלכתחילה אין תחושה של מציאות עצמית. ולכן אין צורך לציין מפורש שזהו הר סיני.
והתנשאות הבאים מפני הוא כל כך, כולם, כל כך נמצא במצב טוב, שהתוקף שלו לכתחילה, אף אחד לא חושש שהתוקף שלו הוא תוקף שלו. כתוב שרבי שמעון בר יוחאי אמר, אני יכול לפתור את העולם מן הדין. רבי שמעון בר יוחאי אמר, אם יש שני בני עלייה, אחד מהם זה אני. כל אחד ששומע את זה ברגע הראשון אומר, רבי שמעון בר יוחאי אמר כאילו מילים. רבי שמעון בר יוחאי לא דיבר מהמקום שהוא נמצא בכלל. הוא אמר, אם יש מישהו בעולם, זה לא הוא. הקדוש ברוך הוא שמתגלה בתוך המציאות שלו יפתור אותם. זה לא הוא. אין פה הוא ועוד מישהו. אתה לא יכול להבין את זה, מה פרוש? אבל יש אני וישו. אין פה אני, ואצל רשבי היה מציאות אחת, רק הקדוש ברוך הוא. הוא לא היה, הוא היה חד איתו. איך רשבי אמר? בחד קטירה התקטרנה בי. אני, אין לי משהו של עצמי. שום דבר. אין לי משהו, כי רק הוא נמצא. אין עוד מישהו חוץ ממנו. והמציאות שלי היא לא נמצאת להתבטל עליו, להתחבר עליו. אני איתו ביחד ואין לי שום מציאות עצמאית. אז הוא לא דיבר על עצמו, הוא דיבר על האלוקות. הוא לא דיבר על המציאות שלו. זה, עוד מעט נראה מה זה שייך אליהם, זה דרגה כל כך גבוהה. האם אנחנו יכולים ליישם אותה אצלנו? זהו גם ההסבר עוד קטע, זהו. זהו גם ההסבר בעבודה הרוחנית לאופנים השונים שבהם ניתן לתאר את הר סיני. בתחילת העבודה, כאשר היהודי הוא עדיין מציאות בפני עצמו, יש צורך בסיני בלבד. בלתי אפשרי שום עניין של הר בהתנסות. אלא התבטלות בלבד. זה בהתחלה. כל עוד הוא מציאות בפני עצמו. אין הוא יכול להגיע לעבודה רוחנית של תוקף התנסות בקדושה, כי אצלו תהיה זה התנסות והקבעה של אישותו עצמי. וכדוגמה לכך, אפשר לציין את האופן הראשון של השליחות. השליח הוא מציאות לעצמו, אך הוא מתבטל, הוא מבצע פעולה במקום המשלח. אבל הוא נמצא, ובתור שהוא נמצא הוא מתבטל. אז ברגע שאתה נמצא, אני לא יכול לדבר איתך על הר והתוקף. כי אתה עדיין נמצא. אני יכול לדבר איתך, שאתה נמצא, תתבטל. אופן נעלה יותר, 182. אופן נעלה יותר בעבודה הרוחנית הוא הר סיני. האדם העובד כבר יכול להגיע לתחושה של הר, בהתנצאות, כי יש בו כבר התבטלות פנימית, כך שהתוקף אינו שלו, אלא של האלוקות. אך למרות זאת, עדיין יש לו צורך בהגבלה של סיני, התבטלות. השומרת אותו בפני הרגשה של ישות, ישות והתנסות עצמית. כי ההתבטלות עדיין לא חדרה והקיפה את כל מציאותו. והוא נמצא עדיין בדרגה שהוא מרגיש את ההתבטלות כלפי הקדוש ברוך הוא. אדם שעדיין מרגיש, אז הוא כל הזמן צריך להזכיר לעצמו. אני צריך להיות סיני. כי עדיין לא בטוח שההר שלו זה לגמרי תוקף דקדושה. הראשון לגמרי נמצא במציאות שלו. מכיוון שהוא נמצא במציאות שלו, אומרים לו, תעבוד על העניין של סיני. השני כבר נמצא בדרגה יותר גבוהה, אבל עדיין יש לו עדיין מקומות שהוא זוכר את עצמו, והוא זוכר, אז הוא אומר, תשמע, בהר אבל תזכור את העניין של הסיני, כי אתה מרגיש שאתה מתבטל. אני מרגיש שאני מוריד את הראש, אני מרגיש שאני ענב. אז תזכור תמיד את הסיני. בדומה? בדומה לאופנים הנעלים יותר של השליחות, שהשליח מוסר את כוח המעשה שלו למשלח. עד כדי כך, שמעשה הוא נחשב כמעשה המשלח. ואף יותר מכך, השליח עצמו נזקק כמשלח. זאת אומרת, יש לי מעשים שאני עושה, רק אני מוסר אותם למשלח. אבל עדיין יש לי מעשים שאני עושה, ואני מוסר את זה למשלח. מהו האופן הנעלה ביותר? האופן הנעלה ביותר בעבודה הריחנית הוא, בהר, בלבד, ההתבטלות היא מושלמת כל כך, עד שאין צורך להזכיר ולהדגיש שזהו סיני. אין כלל מקום או מחשבה כלשהי, על מציאות אחרת מחוץ לאלוקות. זה כבר דרבה, שיהודי נמצא בכזה מקום, אתה אומר, אני מדבר על התוקף שלו, זה לא תוקף של מציאות שלו, בהר, אני בכלל לא צריך להזכיר את זה. זאת אומרת, דורשים מאדם כזה ביטול שלא ידע שהוא בטל. אבל התורה ניתנה לכולנו. איך אנחנו מחברים את זה? אנחנו לא בבהר. רגע, אז עכשיו בפרק ו'. היינו רוצים להיות שם. אז בו'ב הרבי נותן לנו מה, מתי אנחנו צריכים להיות בהר, מתי צריך להיות בסיני. מתי צריך להיות בסיני אנחנו מבינים. מתי יהודי צריך להיות בהר בתוקף, פרק ו', למרות... למרות שהמשמעות של בהר היא התבטלות בדרכן לעלת יותר, בכל זאת, זוהי הוראה לכל יהודי בעבודתו הרוחנית. כי לעמיתתו של דבר, כל יהודי מבחינת הר, כל ישראל מלכים. כאשר דורשים יהודי תוקף וגאווה ביהדותו, אין הכוונה שמבטרים חס ושלום על התבטלותו, משום שאין דרך אחרת למנועו מן הרע. אלא, בפליליותם של הדברים, הרי התוקף עצמו הוא תוקפה של הנפש האלוקית,
שהיא חלק אלוקה ממעל ממש. יהודי צריך לדעת שאת נשמתו של היהודי לא שלחו לגלות ולא מצאו לשיבוד מלכויות, וכל מה שנוגע לדתנו, תורה ומצוות ומנהגי ישראל, אין לנו היהודי מי שיכפה דעתו עלינו. דינה דמלכות הדינה, ואל תתגרה בגוי קטן. אך כאשר נוגע הדבר ליהדות, הרי היהודי הוא עבד מלך, מלך ועד רבה, לא זו בלבד שיש לו תוקף כשל מלך, אלא יותר מכך, אסור לו למחול על כבודו, כי אין זה כבודו שלו, אלא כבוד המלכות, של מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, האומר בשכנתי בתוכם, נפשו האלוקית, שהיא חלק אלוקה ממש, חלק מן העצם. זאת אומרת כך, שיהודי צריך לייצג את הרצון של הנפש האלוקית. יש רצון של נפש האלוקית לקיים מצווה. צריך לעשות איזה דבר שבקדושה, שזה הרצון של הקדוש ברוך הוא, ואין בזה שום ויכוח. כאן תדבר בשם הנפש האלוקית, תהיה בתוקף, באותם רגעים תעורר את העבד מלך מלך, ותאמר, אני לא יודע איפה אני נמצא. כרגע אני רוצה לייצג דבר אמיתי שהשם רוצה. כרגע אני רוצה לעשות דבר בלי שום אינטרסים. אין לי שום אינטרס. אני רוצה כרגע, הנפש האלוקית שלי רוצה לעשות את רצון השם. הנשמה שלי לעולם לא הלכה בגלות. הנפש הבמית, היצר הרע, המלכות יכולה למשול על החלקים הגופניים שלי. דינה דמלכות הדינה זה רק בנוגע למיסים וכדומה. וכל הדברים שקשורים עם ההנהגה הגשמית של העולם, צריך להישמע לאותם חוקים והוראות שאומרים המלכות שאתה נמצא תחתה. אבל אם מדובר על דבר רוחני שזה רצון השם, ותאמר, אבל המלכות אומרת לי שלא, כי אני חייב להיות קצת סיני, כי המלכות אומרת לי לא. אם מדובר על רצון של שולחן ערוך, יש רק בהר, אין סיני, רק בהר. את הבהר הזה צריך לעשות, כמו שהרב אומר, בתוקף ובדרכי נועם. אבל באותו מקום שאתה עומד על דבר שבקדושה, ואתה לא מתכוון לא לתת לפגוע במישהו, או חס ושלום להראות ציפורניים למישהו, כלומר לדקור או להשפיל מישהו, אלא באמת הכוונה שלך לקיים כרגע את הרצון של השולחן ערוך, שם תעמוד בהר. עבד מלך מלך, זה לא התוקף שלי. אני כרגע שאני מדבר בתוקף, אני נעמד בהתנסות, והגבל לי בו בדרכי השם, זה לא מכיוון שאני חושב שאני יותר טוב, או יש לי סמכות. כי אני מייצג דבר, שאותו דבר אין לו אפשרות להתכופף בפני שום דבר. מהו הדבר? הרצון של ההלכה. מה זה הכנה למתן תורה? בהר סיני, במקום האישי שלך, בין אדם לחברו, תהיה סיני. שמדובר שאתה צריך להיות בתוך חברה, או לדבר עם יהודי שני ולפעול אצלו משהו, תתנהג באופן של בנועם ובאופן של סיני. שמדובר לעמוד בתוקף נגד היצר הרע, או לעמוד בתוקף כדי לפעול איזה רצון אלוקי שצריך להתבצע, שם תעמוד בהר. את הסיני תפנה בעבודה האישית שלך מול אחרים, או בדברים אישיים, שם באותם מקומות תראה את הסיני. בתוך עצמך מה אתה צריך להרגיש סיני? אבל אם מדובר לייצג רצון של השולחן ערוך ורצון הלכתי, ובאותם רגעים אתה באמת חושב רק על אותו עניין ולא מתערבים אינטרסים, אז תהיה בהר, תעמוד בהר ותעמוד בתוקף, עבד מלך מלך. אני לא יכול לוותר על זה מכיוון שאני לא מוותר על שלי. אני מוותר פה על דבר שהוא הרצון של המלך. שמי שבא בשם המלך, אז למרות שהוא באמת רק עבד, מכיוון שהוא מדבר, אז הוא מלך. אז הוא מלך, באותם מקומות. ככה סתם הוא עבד. אבל להיות וכרגע הוא בא לדבר בשם המלך, אז הכבוד והתוקף שהוא מדבר, אתה אומר, הוא הביא איגרת מהמלך. יש פה אבל שרים גדולים, אבל כל שר רוצה לספר על התוכנית האישי שלו. העבד הזה הגיע ורוצה לספר בשם המלך משהו. אז מכיוון שהוא עבד של המלך, אז נותנים לו רשות ראשון לדבר, והוא לגמרי, פה מדבר המלך אחרי המלכים, הוא מדבר בשם המלך, אני לא מסתכל על המקום שלו. וכאן יותר קל להיות עבד מאשר שר. כי שר שמגיע לדבר בשם המלך, הוא תשמע, שר הזה יש לו אינטרס מצד המקום שהוא נמצא, מצד המעמד שלו, שמגיע עבד אדם פשוט לדבר בשם המלך, הוא תשמע, מה יש לו לדבר? הוא מספר לך. הוא מספר לך. הוא מספר לך. הוא מספר לך. לא, אני אומר באופן כללי. אדרגע, דינה למלכות הדינה. בינתיים נשיא ארה״ב מצטט גם את ראש הממשלה, אז כנראה שגם לא עושים בטפה. דינה למלכות הדינה, זה לא בארץ. דינה למלכות הדינה, לא, כן. כן, אבל המושג דינה למלכות הדינה, אתה אומר לומר, שמה שעלינו לשמוע על המלכות, זה רק בדברים פורמליים שאינם קשורים עם ההלכה. אם המלכות אומרת, חכה שלום לחלל שבת. אתה לא יכול להגיד, אני נמצא דינה למלכות הדינה. לא, אני נמצא דינה למלכות הדינה.
לא בדברים שקשורים בין אדם למקום. כן, שקיעת יין נצח. לא זוכר מקרה. יש הוראה מפורש לשתות. אם מגיש לך את זה המלך... צריך לבדוק, אני לא בטוח, לא בטוח שזה ככה הכוונה. באופן כללי, המושג שהמלכות, אתה צריך לשמור על המלכות בכל הדברים שלא נוגדים את ההלכה. כי למה? כי אתה מדבר על הבהר, תוקף של ההלכה, צריך להיות באופן מוחלט. זאת אומרת, הנקודה בינתיים לסיכום, יהודי צריך לעבוד טוב טוב על הסיני, ולדעת שהתפקיד שלו שבפנים הוא יהיה כל כולו סיני, ואז הוא כלי להתגלות אור השם. וכמה שהוא יותר סיני, הוא יכול להיות יותר בהר. אם הסיני בפנים אצלו חזק, בהר. ושיזכה להגיע לכזה מצב שלפעמים הוא יהיה בכזה בהר וכזה תוקף, שכל מי שישמע אותו יגיד, תשמע, זה בהר. אין פה שום עניין של עצמו. התוקף שאתה שומע שהוא מדבר על הדברים, לא נוגע לו שום דבר שנוגע אישית. נוגע לו העניין בעצמו. זה לא פשוט. זה צריך להיות מקום כזה שאתה מאוחד עם הרצון האלוקי, שאז הדיבורים שלך הם נאמרים בשם המלך, לא דיבורים אישיים. עד כאן הסברנו את העניין של בהר. עכשיו נסביר את העניין של בחוקותיי. שלום, לפי כל האמור לעיל. לפי כל האמור לעיל, מובן גם הקשר בין בהר לבין בחוקותיי. שני הכיוונים בעבודה הרוחנית שמתבטאים בשמות אלו, בהר, תוקף התנצלות ובחוקותיי התנצלות, אינם חוסרים זה לא זה, אלא להפך, האחד הוא תוצאה של האחר. כאמור לפני כן, הרי ההתנצלות המובעת בשם בהר, היא תוצאה של התבטלות האמיתית, התבטלות שאינה מאפשרת כלל מחשבה במציאות עצמאית. כך שבכתחילה אין ספק שהאבל הוא מציאות האדון. ההתבטלות זו מתבטאת בחוקותיי, קיום המצוות אופן של חוקים. האדון הזוכר מסביר שהאמירה בחוקותיי היא גם לשון חקיקה, חריטה. ביחוד של אותיות חקוקות ובכך, שלוש דברות של אותיות מתאחדות עם הדבר שעליו הוא נחקקות, כי מעלה זו קיימת גם באותיות כתובות, בנוסף לכלל. אלא שאותיות אלו אינן מציאות בפני עצמם כלל, כל מציאותן היא רק מציאות הדבר שעלה במחקקות. כשם שכל מציאותה של האות א' וכדומה החקוקה רחות האבן היא המציאות של האבן, של הלוחות. רגע. של הלוחות. מה זה הפירוש מילה בחוקותיי? מה היה בתחילת הדברים השאלה? אם אתה אומר שזה חוק, זאת אומרת שאני לא מקבל את הדברים, והדרך היחידה לשכנע אותי, רבותיי, זה חוק. זאת אומרת שאני בכלל לא בביטול. זה חוק ותוריד את הראש. אומר אדמו"ר הזקן, במילה בחוקותיי יש פירוש הרבה יותר פנימי. בחוקותיי מלשון חקיקה. מתי אנחנו מבטרים על משהו? מתי שהדבר הוא לא מהמהות שלי? אדם לא מבטר על החיים שלו. הוא מבטר על דברים שהם נוספים על החיים שלו. אם הדבר הוא חלק מהחיים שלך, אתה לא יכול לוותר עליו. אני יכול לוותר על דבר שהוא נוסף. בגישה לתורה ומצוות, יש זמנים או אנשים שעובדים את השם כדיו על הקלף. כלומר, כל דבר שכתוב אני עושה. אבל שמגיע לאיזה רגעים שקצת קשה, הוא מקלף טיפה את השחומה. אל תהיה כזה שחור, אל תהיה כזה חזק. אפשר לקלף. למה? כי מה שהוא עושה, הוא לא עושה זה כי זה חלק מהחיים, הוא עושה זה בתור דבר נוסף. יש הקדוש ברוך הוא ויש החיים שלי, אני לא מסתבך איתו, אני משתדל את הדברים שהוא רוצה לשים גם עליי, אבל זה לא נהפך להיות חלק ממני. מה זה בחוקותיי? שאדם קולט שהתורה ומצוות והרצון האלוקי זה חלק ממני, חלק מהחיים שלי. אני לא יכול לוותר על זה כי זה לא נוסף עליי, זה אני בעצמי. אי אפשר למחוק. ולמה? כי אני נהיה חלק עם הדבר בעצמו. אם אתה חלק עם הדבר בעצמו, אתה לעולם לא יכול, אני לא יכול לוותר על זה, אם זה היה משהו נוסף עליי, הייתי יכול לוותר. אבל זה חלק ממני. זה מה שדיברנו לעיל. אם הביטול הוא שלם, אז ההתנסות הוא לא שלי, ההתנסות של בורא העולם. ואם אני חקוק עם הדברים מעבר לעבר, אז אי אפשר לוותר על שום דבר. אם אני עושה את הדברים מתוך מקום, זה חוק. זאת אומרת שזה לא, אני לא נמצא בתוך הדברים. אם זה חוק טוב, מה אני עושה? לא רוצה להסתבך עם החוק, אני עושה את הדברים. אבל אם זה בחוקותיי תהליכו, במצב כזה אני לא יכול לוותר כי זה חלק מהחיים שלי. ולכן זה הולך ביחד. התכלית בעבודת השם שיהודי יזכה שהתורה ומצוות יהיו בחוקותיי. זה השלכה מעשית מן הקצה אל הקצה. כל זמן שעבודת השם זה כאותיות הקלף שכתובים, אתה מרגיש שאתה עושה משהו שאתה צריך לעשות, אתה חייב לעשות, וכל פעם שאפשר טיפה להוריד מהדיו השחור,
אתה מקלף טיפה. לא תשמע, קשה לי, קשה. זה איזה ורות, עושה תוריד קצת, אל תעשה כל כך חזק. כי אתה מרגיש שזה לא שלך, אתה לא חלק מהדבר. אבל אם אתה זוכה להפנים ולהרגיש שאתה לא מתרצה לעשות את התורה ומצוות, אני מפנים שזה החיים שלי. ישראל, אורייתא וקודשא בריך הוא כול אחד, זה המהות שלי של יהודי. אין לי מהות אחרת, המהות של יהודי זה קיום רצון השם. זה המהות, אם זה המהות שלי, אין לי, אני לא יכול, אני לא רוצה לוותר על כלום ואני לא יכול, כי זה חלק מהחיים שלי. כל המושג של עבודת השם על פי החסידות זה לעבור מכתיבה לחקיקה. יהודי יכול לקיים את כל השולחן ערוך, 100%, בתור כתיבה. אז פתאום שמגיע לרגעי מבחן, הוא אומר, תשמע, אולי אפשר קצת, אפשר, אולי אפשר טיפה, טיפה, טיפה סוגריים, קצת לקלף את השחור. לא, לא מקווה למחוק לגמרי, אבל טיפה, טיפה תוריד. אבל ברגע שהאדם זה נהפך להיות חלק מהחיים שלו, אדמור היד, חודנו של הרבי שהיה ברוסיה, נלקח למאסר, הוא נלחם שם על דברים שהם בגדר מנהגי ישראל. ובדרגעים, אחר כך הרבי שאל פעם בהתוועדות, אבל על פי הלכה לא נלחמים על כאלו דברים לכאורה. איך הוא נלחם? זאת אומרת, הוא לא יכל לוותר על זה, כי זה היה חלק מהמהות שלו. לא יכול לוותר, אתה יכול לוותר על דבר שאתה מרגיש שהוא תוספת. אבל אם אתה מרגיש שזה חלק מהחיים שלך, אתה לא יכול לוותר. אז אם אתה מדבר בפרוטוקול על מה אפשר לוותר, אז יש בהלכה סולם עדיפויות. על זה תוותר ראשון, על זה תוותר שני, על זה אי אפשר לוותר. אבל ברגע שאדם מתאחד עם הרצון האלוקי, וכל מה שהשם רוצה נהיה חלק ממנו, הוא לא יכול לוותר על קוצו של יהוד גם. לא כי הוא לא יודע שבהלכה כתוב שמותר או אסור, זה לא הבעיה. הוא יודע שבהלכה כתוב שמותר, אבל הוא לא יכול כי זה חלק מהחיים שלו. מכיוון שזה חלק מהחיים שלו, אז הווה זהיר במצווה קלה כבחמורה, והפך להיות חלק מהחיים שלו, זה בלתי אפשרי, כי זה חלק ממנו. הוא יתאחד עם התורה באופן כזה מוחלט, שאי אפשר לוותר על כל. אדמור הזקן היה במאסר, היה זמן שלא נתנו לו לאכול. אז הפקיד אמר לו, תשמע, אתה לא תאכל, אז אתה תעזוב את העולם. אז הוא אמר לו, בסדר, אני לא יכול לאכול משהו לא כשר. אז הוא עוד פעם מביא לו, ועוד פעם, ואותו אחד היה מלומד. אז הוא אמר לאדמור הזקן, אבל כתוב אצלכם בתורה, שמאבד עצמו לדעת, אין לו חלק לעולם הבא. אז אתה תשמע, אם לא תאכל עכשיו, אתה פעמים השישי שאתה לא אוכל. אז אדמור הזקן אמר, עדיף לאבד על העולם הבא, אבל לאכול לא כשר, אני לא יכול. אז זה מגיע ממקום שאתה נמצא מאוחד עם התורה ומצוות, שכביכול אומרים לך שמותר לך, אבל אתה לא יכול. אבל אתה לא... אומרים לך שמותר. חזר אומרים, כל מה שבעל הבית... כן, כל מה שבעל הבית אומר לך, עשה חוץ מצה. הוא אומר לך, תשמע, אני מתר לך, אין מה לעשות. במקרה כזה מותר לך לאכול את זה. אם אצלך זה כתיבה, אתה אומר, תשמע, הבעל הבית עצמו אומר לי שמותר. אז בסדר, אני מבין שאני מתלכלך על ידי זה, וזה משהו לא 100%. אבל הבעל הבית נותן לי יותר, מה אתה רוצה יותר מזה? זה יותר, והכל בסדר גמור. אבל ברגע שזה חקיקה, אתה לא יכול לקבל עניין של יותר. יגיד לך, אתה צריך לתת סתירה למלך. והמלך אומר לך, אני מרשה לך לתת לו סתירה. אבל אני רואה שזה חלק עמך, אתה לא יכול לעשות את זה, כי זה מצב של חקיקה. בסדר, זה דרגה מאוד גבוהה, אין לך נעמי. נכון. כן, נכון. זה אי אפשר לצוות על זה, בבחינת הלכה, זה בבחינת הלכה ואין מורים, כן. זה ברגע שהגעת למקום הזה, אתה לא יכול. אין פה שאלה כן או לא. אתה לא יכול. הוא לא יכול לומר, אני יודע שמות, אני לא יכול, אני לא יכול, אתה יכול בכוח, לא יכול. אני שמעתי מיהודי שהכרתי אותו, שהוא היה באיזה מקום בפה, יהודי בן דורין, זאת אומרת, נפטר לפני 10 שנים, היה איזה 7-5 שנים ברוסיה במאסר, והמפקד רצה להכריח אותו לחלל שבת. קיצור, הוא לא הצליח, אז הוא קרא לאיזה מפקד יותר גדול, הוא אמר, אני למד אותו לקח, אני אראה לו בפני כולם שהוא מחלל את השבת. והוא היה מאוד מומחה לסריגה. בקיצור, אז הוא אמר לו, תשמע, עכשיו אנחנו עומדים פה עם אקדח, תחליט, זה הרגעים האחרונים שלך. או שאתה עכשיו סורג פה בפני כולם, זה היה לא כך אכפת לו שיסרוג או לא יסרוג, הוא רצה רק להשפיל אותו, להראות לו שהוא הבעל הבית פה, או שאנחנו, ושם הרגו בשנות ה-30. בקיצור, הוא אמר שהוא כבר החליט בנפש, הוא החליט שאין מה לעשות, אז הוא יעשה, העיקר אומרים לי, נשאר ככה הוא חשב. ברגע שהוא לקח את הכלי סריגה לעשות משהו, הרגיש בגשמיות, הרגיש שהוא לא יכול לעשות את זה. הוא לא יכול, הרגיש שהוא לא יכול, הרגיש שהוא לא יכול. הוא אמר, לא יכול, הוא אמר לי, הוא לקח, הוא לא יכול. הוא אמר לה, לא ריצה אקדח, הוא אמר, אם אתה עד כדי ככה, דוג בידות שלך, שאני אומר שאתה לא יכול, העבידו את כל החיילים, הוא לא יכול לזה, הוא לקח אותו להיות המפקד האחראי שם בכל המחנה. תחת העשירים.
זה כמובן זה נס, אבל המקום הנפשי שלו באותם רגעים היה שהוא לא יכל. אז כי יש מצב שאתה נמצא במצב של חקיקה, אתה לא יכול. יגיד לך, תשמע, יש פה חזיר, לא עלינו, חזיר על השולחן. אתה נמצא, לך מותר, לך מותר. אדם נורמלי, גם שיגיד לו שמותר, הוא אומר, תשמע, מותר, מותר, מותר. אבל לא יכול, לא יכול. יש אדם שיגיד, כן יכול, יש אדם כדי, אני יודע שמותר לי, אבל אני לא יכול. אני לא יכול כרגע לעשות את זה. אני לא יכול לעשות דברים. זה במצב של חקיקה. ברוך השם, אנחנו לא נמצאים היום במצב שקיים לדברים. אבל הכוונה היא בעבודה הרוחנית היא שיהודי יגיע לכזה דביקות בהשם, שכל דבר שהשולחן ערוך ממליץ על כן, או ממליץ על לא, שזה יגיע ממקום כזה טוב, אז כן, אז לא, טוב. סימן שאתה לא שמה. אתה עושה את הדברים כי הוא ביקש, כי הוא ציווה. אתה עושה את הדברים במקום שאתה כול אחד, ואז זה מצב של חקיקה. בוא נראה. זה החירות האמיתית, בדיוק, יפה, יפה, בדיוק. זה החירות האמיתית, חירות ממה? מהאגו שלי ומהגאווה שלי. מה הדבר שמביא את האדם לגלות הכי גדולה? אני אמרתי ואני החלטתי ושוברים לי את המילה. אבל האדם שיצא מהמקום של אני, יש את הרצון האלוקי, אז הוא בחירות מוחלטת. אם הקדוש ברוך הוא מרוצה, אז אני בחירות. לא משנה איפה שאני נמצא. מה עושה לאדם את הבעיות, את השאיבות? פגעו בי, אמרו לי, אמרו לי ככה, אז הוא כל הזמן מסובך בתוך עצמו. וההחלטה היא מתוך חירות? כן. של מה שחרות. בדיוק. מה שחרות, זה מה שאני עושה. וזהו. מה שקורה באמצע אחרים, אני נמצא בשחרור מוחלט. כי יש לי בעל הבית, ואיתו אני חי באהבה ובאחדות ובהפנמה מלאה, שזה המהות שלי. אני משוחרר מכל דבר. זה השלימות של קבלת עול. יש ההתחלה של קבלת עול, איפה שאתה נמצא במקום שעדיין אתה, אני זה אני, ויש לי מציאות עצמאית שלי וכולי וכולי. אז אומרים לאדם, תשמע, אתה אני, אני כפשוטו, עם א', אז קבלת עול. יש האדם עבד על עצמו, ואז ההתאחדות שלו בכזה מקום שהוא לא צריך להגיע לקבלת עול, כי הוא מאוחד עם הקדוש ברוך הוא בכזה אופן, שהקבלת עול נהפכה להיות חלק מהחיים שלו, הוא מאוחד איתו בתכלית. קבלת עול יכול להיות ממקום שאני לא רוצה ואני מבטל את עצמי, וקבלת עול יכול להיות בהתאחדות מוחלטת. שמדובר בין חברים טובים ובין בעל אישה, אז אתה לא מדבר על קבלת עול. למה? כי ההתאחדות המוחלטת שלא צריך להגיע לעניין של קבלת עול. אם אתה מגיע לקבלת עול, זאת אומרת, אני עושה כי התחייבנו אחד לשני. זה לא התכלית. לפעמים צריך להשתמש בזה בתחילת הדרך, בעבודת השם. אבל השלימות שלא צריך להגיע לזה. אם האדם צריך להגיע כל הזמן לקבלת עול, זאת אומרת שהאני והאגו והנפש הבעמית מאוד מאוד דומיננטיים. והעיצה היחידה זה קבלת עול. אז תחילת עבודת השם וראשית העבודה עיקרה ושורשה זה קבלת עול. תחילת עבודה זה כל בוקר מחדש. אבל שאתה מצליח כבר להתחבר ולהתאחד, אז אני לא זקוק כרגע לקבלת עול באופן פעיל. זה נמצא אצלי בתת מודע לרגעים של חשך ואפלה, אבל במהות אני נמצא באחדות. זה השלמות. השלמות זה אחותי רעייתי. אחותי רעייתי זה דביקות, אהבה, לא צריך להגיע לקבלת עול. אני שומר את זה כי אני יודע שעץ הרע מחכה לי בפינה, הוא יכול לקחת לי את כל הדביקות ברגע אחד, אז אני שומר על הקבלת עול שיהיה לי כל הזמן. אבל מה אני רוצה? אני רוצה להיות באחדות מוחלטת, שזה יהיה חקוק אצלי, חרות, שאני עושה את הדברים באהבה מוחלטת. זהו הדיוק בשם חוקים. זהו הדיוק בשם חוקים. אפילו לעומת גזרות וכדומה, מספורת המילה גזרה היא שקיוב המצוות מעלתה מתוך אחד. אדם שחוק את עצמו, ולבצע מה, זה היה לא כן לבנות טוב. אבל השם חוקה, שהוא גם לישון חקיקה, מראה שאין פה שום כפייה בקיום המצווה. אדם מתבטא לחלוטין, מתבטא לקדוש ברוך הוא, זה לא כלל משמעות. 184. זה חקוק אצלו, הוא עושה את זה בדרך ממילא. זהו הדיוק. זהו הדיוק בדברי החז"ל לגבי קיום החוקים. אין לך רשות לערער אחריה. לערער לכאורה צריך היה לומר, ואז תהרהר אחריה. מה הפירוש? אין לך רשות. כאילו זה תלוי בי. עולים לי מחשבות. מה הכוונה אין לך רשות? יש לומר. יש לומר, כאשר לכך הוא הניסוח, אין לך רשות לערער אחריה. מדגיש שבאופן כללי יש לערער ביחד עם כי לאחר נעשה צריך להיות ונשמע ונבין. צריך לרצות להבין את טעמי המצוות וכדומה. אך בעניין זה אין לך רשות. ניתן לך שכל וחובתך להשתמש בו. אך בסוף זה של מצוות לא ניתן לך רשות לערער אחריה. וגם בכך שוללים רק את העניין של לערער.
אין לקיים את החוקים באופן השולל את השכל, ההתבוננות, הדרישה והשאלה וכדומה, אלא להפך, ומנושא חז"ל ישנם ביאורים אודות החוקים שאינם ציווי על שכל, וחלקם נוגבים להיגיון וכו'. אך למרות זאת צריך האדם להביאם לידי כך ששכלו לא יערער, ולשאול נערער אחר הבור השכינה, שלא לחשוב שהחוקים החוטאים בך לעומת המצוות המובנות לשכל האדם. ואדרבה, חוקיים ללשון חקיקה, כאשר ההתבטלות כלפי הקדוש ברוך הוא היא אצל היהודי באופן של חקיקה, שאין שום מציאות מחוץ לאלוקות, כשם שאותיות החקיקה הן חלק מהדבר שעליו הן חקוקות. הרי אז מציאות האדם, שכלו, מידותיו וכו', אינה סותרת את ההתבטלותו, כי נעשית מציאות של אלוקות, מכלל איננה מציאותו הפרטית של האדם. מה כתוב? פה כתוב דבר נפלא. חוקים אין הכוונה לא ללמוד אותם. תלמד את החוק, תנסה להבין את החוק, תשאל על החוק. מדרשי חז"ל מלאים ביורים לבאר את עניין החוקים. מה הפירוש שאין לך רשות לערער? שימו לב. בדרך כלל, כשאדם מבין דבר מסוים, הוא אומר, את זה אני עושה באמת מתוך חקיקה. כבד את אביך ואת אמך, אני לא עושה את זה מתוך מצב שזה כתוב עליי. זה חקוק אצלי, זה חלק ממני. לא תגנוב, לא תחמוד. אבל כשמדובר על חוקים שאני לא מבין, אני מקיים אותם, אבל אני מקיים אותם כי הוא אמר, כי הוא גזר. אומרת התורה, גם בחוקים שאתה לא מבין, מכיוון שזה הרצון האלוקי, גם אם אתה לא מבין אותם, אל תערר ותאמר, כנראה זה פחות, ולכן דורשים ממני שאת אותם חוקים אעשה ככתיבה ולא כחקיקה, מכיוון שאני הרי לא מבין אותם. מילא דברים שאני מבין, אני אעשה כחקיקה, כי זה חלק מהמהות שלי, הצלחתי להבין את זה. אבל דברים שאני לא מצליח להבין, איך אני אעשה אותם כחקיקה? אומרת התורה, גם דברים שאתה לא מבין, אל תערר ותאמר שאני עושה זה רק בתור גזירה. מכיוון שזה רצון השם, גם שאתה לא מבין את זה, תעשה זה חקיקה. כלומר, העירור כאן הכוונה לומר, שאדם לא יחשוב שמכיוון שהוא לא מבין את הדברים, אז לכן הוא עושה זה יותר מתוך מקום שהוא חייב ונאלץ לעשות את הדברים בכפייה. אלא גם אותם דברים שהם בעצם חוקיים, אל תערר ותעשה אותם פחות מאותם דברים בתורה שאתה נהנה ועושה אותם כחקיקה. מובן או לא? זאת אומרת, אם אתה מבין דבר, קל לך לעשות אותו בתור חקיקה. זאת אומרת, אני מבין את זה, זה באמת, זה דברים שאני מבין, אני עושה את זה עם כל הלב. זה הגיוני לי. זה הגיוני, ואני עושה את זה בתור חקיקה. אבל דברים שאני לא מבין, אז אני עושה את זה בתור דבר נוסף. אומרת התורה, גם חוקים שגם מה שניסית להבין לא הצלחת להבין, אל תערר אחריהם, גם אותם תעשה בתור דבר של חקיקה. ואז אתה יכול ללמוד ואתה יכול להבין ואתה צריך ללמוד ולהבין, מכיוון שהדברים חקוקים אצלך, הם חקוקים בנשמה, חקוקים בשכל, חקוקים במידות, חקוקים במעשה. זה נהיה מציאות אחת. אני לא מפחד ללמוד על החוקים ולא מפחד מלהרגיש אותם. כי בעצם שזה חקוק אצלי, זה חקוק מעבר לעבר. הנשמה שלי מאיר העניין, בשכל מאיר העניין, ברגש מאיר העניין. גם אם אני לא מבין את זה עד הסוף, זה נשאר חקוק אצלי. כי במהות שלי. גם זה נשאר חקוק. למרות שמצד ההבנה, מה שאני מבין, כן חקוק אצלי. ככה לכאורה. עד רמה, כי מה שאתה לא מבין, אתה כן חקוק אצלך, זה עובד אותו פנימי. זה מגלה שזה באמת. כן, כן. אתה באמת מחובר. ולא לפחד מאותם דברים שאתה מבין הפוך. אני מוריד את זה בתוך השכל. אני לא חוקר את הדברים בשכל. מכיוון שהדבר הוא חלק ממני, אני מסביר אותו גם בשכל. אני מלביש אותו גם בשכל. אני לא לוקח בתוך שכל לבדוק אם הדבר הוא חלק ממני או לא. הדבר הוא חלק ממני כי הוא חקוק עליי. ואני מסביר אותו גם באותיות של שכל. בכך ניתן, נו, בבקורן, בכך ניתן להבין אחרת. אני אבין גם את זה שבין התוכן של רוב הפרשה ורוב שכר המצוות ועונשם. בין שני הפרשה, זה כותאי, שתורת המוח, פשוט כמתרחקים רק משום של כתבי הקדוש ברוך הוא, למרות שאין מבין מסתמם, ואין מרגישים את התועלת שבקיאו. אחד מכך, מתאימים, לעניין זה, אחד הפרשה ורובם, פסוקים עוסקים ביהודים, שכר המצוות, טבח האנשים, על אי קיומן, שנינים, אלו, הם מבינים. איך זה מסתדר? לפי הביאור של אדמור הזקן שמדובר פה על מי שזה חקוק אצלו,
אז מה פתאום אתה מבטיח לו שכר? ואתה אומר לו, זה לא מסתדר בכלל. לפי דברינו שבחוקותיים מדבר על אדם שזה חקוק אצלו, מה אתה מדבר איתו בכלל לשכר ועונש? הרי הוא בכלל לא עושה זה בתור חוק. הוא עושה זה כי חקוק, כי הוא שלם עם זה. איך מסתדר כל העניין של השכר? אז בואו לקחת. זה לא כך הוא כך, שיהודים מתבטר לפי הקדוש ברוך הוא באופן של חקיקה, שנקנייה למציאות אחרת, חוץ מנקיותה של האבן הטובה שעליה אין שום כוב. הרי אז שכר המצוות הוא גם כן עניין של חקיקה. הוגש למצוות מביאות, אימן, שכר, מה יוצר אצל האדם תחושה של קיום המצווה למען עצמו, למען השכר והתועלת שלו. מסמך לא, תועלת גשמית או אופנית. הוא מרגיש רק את הטוב של הערב. השגרש ברוך הוא תכלית הטוב, אבל מצוותיו מביאות אימן, טובה, וכל דבר, עד כדי כך, עד כדי טוב גשמי. פה כתוב משהו עמוק מאוד, צריך לדבר על זה ברכות, נגיד במילה אחת. אומר, מה שהתורה מדברת על שכר, היא לא מדברת על שכר בכלל. על מי היא מדברת בתור שכר? מי שקורס, אם בחוקותיי תלכו ולוקח שהמילה בחוקותיי, הכוונה חוק גזירה, אז אומר, זה חוק, אם תקיים תקבל שכר, ואם לא תקיים את החוק, לא תקבל שכר. מי שלומד שבחוקותיי זה חוק וגזירה, הוא נתן לך שכר, לא ניתן לך שכר. מי שמבין שהעניין שבחוקותיי תלכו זה משמעות אחרת לגמרי. אני מתחנן לפניכם שתיקחו את המצוות בתור חקיקה. וברגע שאתם חקוקים איתי, אני שלימות של הכל. בי יש הכל. אני עצם הטוב לאיתי והכל נמצא. אתם חקוקים איתי, בדרך עם אלה כל הטוב יושפע. הוא לא יושפע בתור שכר. אלא מכיוון שאתם חלק ממני ואני כולל את הכל, בדרך ממילה כל הטוב יגיע. לא אם כן או אם לא. אם אתה לא נמצא איתי, אתה לא חקוק איתי, אז בדרך עם אלה אתה בחרת דברים אחרים. בחרת מקומות שזה לא עצם הטוב לאיתי. בחרת לעצמך, לא מניש אותך בכלל, בחרת מקומות שהם לא מושלמים ולא טובים. לקחת צינור אחר. לקחת כביש אחר, שהכביש הזה הוא בפירוש לא... הוא לא טוב. אם אתה חקוק איתי, אתה אומר ככה, אתה נמצא תחת הסינר שלי ואתה נמצא ואתה חקוק איתי. תינוק שנמצא לידיים של אמא שלו, הוא לא מקבל שכר שהיא שומרת עליו. מכיוון שהיא אצלו, בדרך ממילה, אז היא שומרת עליו באופן הכי טוב. כי היא חלק ממנו. והיא יותר מזה תינוק בבטן אמו. תגיד לי, התינוק בעצם נותן לך שכר אם אתה אכיל אותך. בעזרת השם, לא תיפול לזה. מכיוון שהיא חלק, אז כל מה שקורה אצל האמא קורה אצלו. ואם הוא לא, אז תלוי איפה הוא נמצא. הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתם איתי בחוקותיי, זה עצם הטוב לאיתי, בדרך ממילה לא זה שכר. הגעתם למקום המושלם והטוב, ששם הכל נמצא. ואם אתם לא עושים את זה בחוקותיי, זה כתיבה, אז אתם בחרתם מקומות אחרים. אז שם אתם הולכים לדרכים אחרים. אז יוצא אם כך לסיכום, שהבער ובחוקותיי זה הולך ביחד. יהודי צריך להיות דבר ראשון בסיני, הדרגה הראשונה, לבטל את העני בפשטות. סיני. ואז הוא מקום להשראת השכינה. וכמה שהוא יותר סיני, הוא יכול להיות יותר בער. הוא יכול להיות יותר בתוקף ויותר עוצמתי ויותר בעל משמעות מכיוון שהוא יותר סיני. עד כדי כך, שיגיע לכזה מצב שהוא לא ידע שהוא ענף. הוא לא ידע שהוא ענף כי הוא לא מבין שהוא צריך להתבטל כי הוא חלק מהדבר. ואם הוא חלק מהדבר אז הוא בהר, לא צריך להרגיש שהוא סיני. כי אם כל הזמן הוא נמצא במלחמה, אני נמצא או הוא נמצא? אני נמצא או הוא נמצא, אז אני יוריד טיפה עוד תמטוש. עוד טוב, בסדר, זה שלב ראשון. אבל צריך לחתור להגיע לפחות לרגעים מסוימים, שנהיה בהר בלי סיני. שנרגיש שאנחנו חלק מהעניין. ההשלכה המעשית, שמתי שמדובר על רצון השולחן ארוך, ואתה הולך לבצע את זה, ויש לך מניעות ועיכובים, תגיד רגע, אני שם את כל העני בצד, מה שם רוצה כרגע, תלך עם התוקף של הקדוש ברוך הוא. לא, לא. אתה צריך לחשוב מה הרצון האמיתי של השם באותו רגע. כן, מה הרצון האמיתי? כן, אתה צריך הרבה הבחנה והרבה דיוק, ושום צריך לשאול. אתה יכול להתבלבל. אתה יכול להתבלבל, צריך פה להיות באמת פנימי ואמיתי, לא לחשוב על העני שלי. מה הרצון של הקדוש ברוך הוא? ואז אתה הולך בתוקף, ומי שרואה אותך בתוקף מרגיש, ואתה מרגיש, שבאמת שמת את כל האינטרסים על הצד, יש לך באמת כוונה תאורה, זה צריך להיות באמת נקי, שלא תבלבל את עצמך, אתה בתוקף ותוקף מצד אינטרסים, כי אדם מאוד קרוב אצל עצמו. ואחר כך דיברנו על הנקודה של בחוקותיי, שפרשת השבוע בחוקותיי, הקדוש ברוך הוא מתחנן, רבותיי, אנחנו חלק אחד, ישראל אורייתא וקודשא ברוך הוא לכל אחד, תהיו איתי כולם כאחד, אני לא אומר לכם שום חוק, שום חוק. אני מבקש בוא נהיה ביחד כמו שהיינו תמיד ביחד, כי בעצם אנחנו אחד. אם נהיה בעצם אחד, אז כל מה שאתם עושים, המציאות שלכם,
השכל, הרגש, זה הכל התגלות של האור אינסוף שמתגלה על אתכם. מה שאתה חושב, מה שאתה שכל, זה גילוי של האחד. ומילא גם כל הברכות שכתובות בתורה, זה לא ברכות של שכר, זה פשוט תוצאה, סיבה ומסובב. אתה נמצא עם השלם, מישהו עצם הטוב לאיתי, ודרך ממילא, כל הדברים זה כולך. הנקודה הזאת היא, להיות בחוקותיי, זה נקודה מאוד חשובה, זה נקודה שכל אחד צריך לשאול את עצמו. איך אני עובד את הקדוש ברוך הוא? אותיות כתיבה, אותיות החקיקה. אתה יכול להיות יהודי שלם מהבוקר עד הערב, וזה אותיות הכתיבה. מתי שאפשר, אתה, אנחנו אומרים, שם קצת אבק וטיפה מנקה, לא. אבל אם אתה מצליח להגיע למקום של חקיקה, זה הם חיינו, זה החיים שלך. אז אין בכלל, אתה לא מרגיש שאתה מוותר על משהו. אתה אדם נמצא במלחמה, כן, לא, ויתור. מתי שזה אותיות הכתיבה, זה כתוב על השם. גם בחוקותיי, גם בעז, גם סיני? סיני זה הראשון. התחלה, הראשונה, הראשונה. סנה. כן, סנה, התחלה. כי כל אחד יש לו את העני שלו. הראשון ביטול לעני זה הסנה. ואז מתחיל להתגלות אור השם. התגלה אור השם, אז הוא יכול להיות יותר בתוקף. כשהוא נמצא בתוקף של בער, אז הוא כבר חקוק עם הקדוש ברוך הוא, שאז כל המציאות שלו, אחד עם הקדוש ברוך הוא, בכלל זה לא, הוא לא מרגיש מה שנוסף עליו. אם זה נוסף, אז הוא כל הזמן אומר, רגע, אני אותו, אני צריך לבטל את המציאות שלי, כי זה נוסף. אז כשהוא מבטר על העני שלו, כל הזמן מרגיש את הרגשה של ויתור. כי הוא והקדוש ברוך הוא, השולחן האור זה כתוב פה, אני יש לי חיים אחרים, כל פעם זה מתנגש, וכל פעם עוד פעם לוותר, ועוד פעם, יותר עוד פעם לוותר. אבל אנחנו מדברים על ביטול העני, ביטול העני, ביטול העני. איך בפועל ממש, כאילו, מה העבודה? התרגול הוא דבר ראשון. אני חושב שאנחנו שם. לא, לחשוב. דבר ראשון, לבטל את עצמי בפועל ממש לרצון השם. משובר על יהודי שני, כמו שדיברנו היום את הדוגמאות. אתה מדבר עם יהודי שני, תבדוק אם אתה מדבר איתו בהר סיני או בהר שלי. אתה מדבר בהר, עוצמתי מאוד. זה הר סיני או זה הר סתם? אתה מדבר. וברגע ש... בפועל תרגול, מה שהרב אמר בהתחלה. המילים הראשונות של השיחה. זה הכל בהנחיה של ההלכה. ודאי, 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 בלי זה. התחילת השיחה הייתה יסוד. עבודה רוחנית של התבטלות קשורה לגדלות הקל. היהודי מתבטל לפני שהוא חש שהמציאות האמיתית של כל דבר הוא אלוקות. אם בתודעה, עוד פעם ועוד פעם, אני חי עם הקדוש ברוך הוא כל הזמן, והשגחה פרטית מלווה אותי, הקדוש ברוך הוא ניצב עליי, ואני חלק ממנו, אני מייצג אותו, וזה כל הזמן עובר אותי במחשבה, בכל מקום, בכל מצב, אז מי, על מי אני אתגעגע? אני חלק ממנו. הנקודה הזאת היא מביאה את האדם לידי ביטול. ברגע שהוא שוכח מהנקודה הזאת, אז הוא כועס, אז הוא מתעצבן, אז הוא מדבר על עצמו, אז הוא מבטל אחרים. כי באותם רגעים הוא לא חי עם הנקודה הזאת שהוא בן של הקדוש ברוך הוא, חלק ממנו, ומלווה וצמוד לקדוש ברוך הוא כל רגע. אז ברגע שהתודעה הזאת היא אצלו בשלמות, אז אין מה לדבר על גאווה או על הלא הגאווה. אני ארי חלק ממנו. כמובן שאנחנו, יש לנו גוף ויצרים, אז אנחנו לפעמים אוחזים רק בדרגה של סנה, ולפעמים אפילו לא אוחזים בסנה, אוחזים בעני שלי. אבל הנקודה הזאת של בחוקותיי, זה נקודה מפנה והבנה, מצווה שאני עושה, דבר אלוקי שאני עושה, זה בחוקותיי או בער. כמה שיהיה יותר בחוקותיי, יותר קל לעשות את הדברים. כי תרגיש שזה שלך. אתה מתבלבל ואתה נלחם, כי אתה מרגיש שנתנו לך משהו שאין לך. מכריחים אותך. אבל אם זה בחוקותיי, זה פירוש של אדמור הזקן. כל העולם, אם בחוקותיי, תלכו, תשמרו את החוקים. אמרתי חוק, תורידו את הראש. אדמור הזקן אומר, זה לא אמרתי חוק. אני מתחנן. הגמרא אומרת, אינים, אלא לשון תחנונים. השם מתחונן, בואו תהיו איתי חקוקים ביחד. תזרקו את כל החוקים. אין חוקים. תהיו חקוקים. אם תהיו חקוקים, לא תצטרכו להגיע לשום חוק. זה יהיה ביחד. אם אני מתחנן, יש בספרי הרמז, אם זה אליהו משיח. ברגע שיהודי מגיע לבחוקותיי, אז הוא מגיע לאליהו משיח, שגאולה פרטית.